הרכישה של ברקשייר האתאווי באמצעות חברת בת שלהם של TTI הגדילה את סל המוצרים באופן מאוד משמעותי, שזה שינוי אחד של הפעילות, והשינוי שהוא לא פחות משמעותי זה הצורך, הדרישה, הבקשה שלהם לקחת את המודל העסקי שפיתחנו אותו פה בארץ לתחום הצבאי והמוטס ולשכפל אותו בארצות נוספות. אנחנו כבר עושים את זה היום בהודו ובטורקיה, ואנחנו כנראה נעשה את זה לטובת החברה גם באירופה ובארצות מסוימות באסיה. אנחנו בעצם מפיצים רכיבים, אבל בחרנו לעשות את זה בדרך שונה. והדרך שאנחנו עושים את זה, זה מעורבות עם הלקוחות בשלבים מאוד מוקדמים של הפרויקט. כך שאם מישהו למשל מתכנן כלי חדש, אנחנו עוזרים ללקוחות שלנו לתכנן את אותה מערכת ספציפית שאנחנו התמחינו בה, שזה נקרא אינטרקונקט, שזה החיבורים החשמליים או האופטיים. יש לנו קבוצה שעוסקת בדיגום אבי טיפוס והנדסה, ואז הלקוח מקבל דגם עובד ויכול להחליט אם המוצרים שהצענו לו הם מוצרים שמתאימים לצרכים שלו. ובהמשך, במידה והוא בוחר לעשות בזה שימוש, אנחנו מספקים את הרכיבים מהמחסנים שלנו בארץ ובארצות אחרות. בטורקיה ובהודו זה עובד. איזה פרויקטים? בעיקר פרויקטים ישראליים שעוברים להודו, פרויקטים רוסיים, מכיוון שיש לנו פעילות ברוסיה שאנחנו מחברים אותה לפעילות ההודית, ובטורקיה זה פרויקטים טורקיים.